בחוף ים ישבה ילדה, כתבה ריקי זקן. בחוף ים ישבה ילדה לבדה, גרגירי חול בין אצבעותיה, בגלים היא צופה. יש קצף בים, קצף הגלים, הבאים והולכים ושוב שווים, בגלים היא צופה. שמש מעליה מנשקת, הילדה בחול משחקת. בחוף ים מלוח בכתה הילדה, בחורף ים שלי אני מתגעגעת אליך. אל תבכי ילדתי, אומר לה הים, הביתי בגלים, באים והולכים ושוב שווים. ישבה לה ילדה בחוף מבטחים, גרגירי חול בין אצבעותיה, היא צופה בגלים.